מכבי חיפה עם הזכייה האחרונה בגביע בשנת 98. המשחק הזה יוצא לדרך, חיפה כמובן בירוק, פותחת במשחק ותוקפת את השער שמשמאל. בואו נראה את קלמי סבן עכשיו, צריך להעביר כדור לאמצע, הנה הנגיחה הזאת, והכדור הזה יוצא החוצה, זהו בלנקו שמגיע שם לנגיחה. הנה הוא מסובב את זה לתוך החומה. ועכשיו קטן יוציא את מכבי חיפה, עלה מתפרצת, בואו נראה עכשיו את מכבי חיפה. בוקולישה מחכה לכדור הזה, רפאלו נותן, זה יכול להיות השער הראשון, הנה הביתה והכדור הזה יוצא החוצה, מצב מצוין למכבי חיפה, היא מגיעה כל כך מהר להתקפות שלה. כן, אבל הבעיה שבוקולי מגיע מאוד מאוד איתי. הנה רפאלו שולח את הכדור שלו לקטן מול מרין, רפאלו תופס מקום, הנה רפאלו מצב מצוין לעשות 1-0, מעביר את זה לאמצע, טבריזי אומר להמשיך, רפאלו טוען ליד, אבל לדעתי הוא היה יכול לקחת את זה גם לשער ולא ליישר לאמצע, ניסה לפרגן ואולי עשה טעות. עדיין חיפה עכשיו עם גפני, פנטיני שם בתוך הרחבה, כדור מגיע לפנטיני, ממשיך את זה לידיים של שטראובר. הייתה נגיעת יד. מה אתה אומר, דני? תשמע, הייתה גלישה לכדור. אתה שורק או לא שורק? לא שורק. שוב גפני, קיאל עכשיו הופך את זה, בוקולי לא מגיע, קטן, יש לו את בוקולי, פנטיני באמצע, רפאלוב רץ מהר מאוד בצד שמאל, אתם לא יכולים כרגע לראות את זה, פנוי לגמרי רפאלוב. הנה בא עכשיו הביתה בכדור הזה, יוצא החוצה. בוקולי היה יכול למסור 2-3 שניות יותר מוקדם שמאלה לרפאלוב מחוץ לתמונה. בכל מקרה יש לו כבר כרטיס צהוב. הכדור הולך לברוש של בן דיין, מצליח לנגוח את זה, בכדור הזה החוץ. דני בן דיין עולה למעלה. הכדור הזה עולה, פרצמן נמצא שם, הכדור הזה יוצא החוצה. דיברנו על המצבים הנייחים, עמית. דיברנו ודיברנו הרבה. וחיפה למתפרצת, פנטיני עכשיו נשלח קדימה על ידי קיאל, ארביטמן באמצע, פנטיני לוקח את זה, הוא זיהה ששטראובר לא עמד איפה שצריך, אבל הוא זיהה נכון, אבל לא בועטים פצצה מ-40 מטר, מחפשים את הכדור הקשתי. כדור של קיאל עכשיו, פנטיני, משומר פנוי לגמרי, למה הוא לא מקבל מסירה קצת באיחור, משומר לאמצע, זה יכול להיות שער, עוד ניסיון אחד שם של ארביטמן, אוי, זה היה מצב מצוין לשלומי ארביטמן לעשות את ה-1-0, קצת התבלבל ברגליים, לא היה מספיק חד, לא היה מספיק מדויק. קולמן, עד כדור של מכבי חיפה, אבל רחוק מהשער, הנה קולמן, יכול גם לבעוט, קולמן נותן את זה למשומר, הולך לשער, איזה גול! איזה גול! מה תגידו? מה תגידו, אייל משומר? מי זוכר עכשיו את השער שלו נגד הפועל פתח תקווה בדקה ה-90 במחזור ה-26? וואו! איזה גול של אייל משומר שמקפיץ מעל 10,000 ירוקים כשתופסים את הראש. וואו וואו וואו, אחד הגולים שהתחרו על שער השנה. תראו את קולמה יוצא קדימה, רואה את משומר, איך זה מתלבש לו, שטראובר לא מצליח להגיב, 1-0 לחיפה. שער נדיר, מה שקרה, כולם חשבו שמשומר יקביע את הכדור לתוך הרחבה, אבל הוא קיבל כדור מצוין מכל מה שפתח במירוץ ממרכז השדה, מסר לו כדור ימינה ואייל משומר. האם שטראובר היה יכול להגיב יותר טוב לדעתך, דני? נכון. איך המשחק פתאום מתעורר לו? הנה פנטיני, מקפיץ את זה מעל מרין, מעביר החוצה! מכבי חיפה נכנסת לעניינים, פנטיני כמעט עושה את ה-2-0. פרנסמן מכניס את זה עכשיו. זה יכול להיות שער, בן דיין נבלם שם על ידי גפני לקרן, מסוכן מאוד. אתה רואה מה זה בן דיין בתוך הרחבה? נו, זה חדש לך? לא, לי לא. 7-8-9 ציונים שחורים בתוך הרחבה, והכדור הזה נכנס! בבקשה, פרנסמן. אז הכדור הזה נכנס! אחת ציאבונגה! לא יאמן! נקוסי ציאבונגה! כמה ירדנו עליו, אמרנו שהוא רכש לא מוצלח, דקה לסיום, זה
כדורגל. נקוסיס יבונגה שם את הכדור הזה ברשת של דוידוביץ'. יש לנו משחק, ועוד איזה משחק. אחת אחת, שום דבר לא גמור, שום דבר לא חתום במשחק הזה. הנה כדור הקרן, יבונגה נכנס שם לנגיחה ושם את הכדור הזה ברשת. הנה מאבי, הנה מאבי חותך לשמאל, יכול גם ליבות, לוקח את זה! אני מאוד אוהב את השחקן הזה, את מאבי. גם אני. מאוד אוהב אותו. אני חושב ששחקן כזה כמו מאבי חייב להיות בהרכב הראשון של מכבי נתניה. הוא גדל במכבי חיפה אגב. הצי הגמר השני יוכרע מהנקודה הלבנה. פרנסמן. הבעיטה הראשונה של מכבי נתניה. מול דוידוביץ', פרנסמן יוצא לדרך. בחוץ! הכדור שלו טס ליציאה של אוהדי מכבי חיפה. עדיין 1-0 לירוקים. מרין חייב לכבוש. מול דוידוביץ', לואיס מרין יוצא לדרך. לא טוב! דוידוביץ' עוצר את זה! בחוץ! הכדור שלו בחוץ! גם רשלן. שום דבר עדיין לא כמור בחצי הגמר הדרמטי הזה! חרזי מול שטראובר. חרזי בועט, ושטראובר עוצר! שטראובר משאיר את מכבי נתניה בחיים, דווקא חרזי הוותיק מחמיץ! גדל במכבי חיפה, מאבי, דוידוביץ' עוצר! מכבי חיפה עולה לגמר! טל מאבי מחמיץ, דוידוביץ' בטירוף, יחד עם יותר מ-10,000 ירוקים! מכבי חיפה תשחק בגמר הגביע מול ביתר ירושלים. גמר קלאסי, אמרנו בפתיח, שאלת אותי מה אתה חושב, מה אתה רוצה, אמרתי תראה. עזוב, לא פגעת בקטור דני, מספיק. לא יודע, אבל אמרתי לך שגמר קלאסי זה מכבי חיפה ביתר ירושלים. פון מציגים את חבילת הכל כלול ברשת הייספיד GSM, מכשיר סמסונג סול. וגם חבילת דקות, חבילת אס-אמס וחבילת גלישה, והכל רק ב-99 שקלים לחודש. החבילה לצעירים בלבד.